في الكتاب بيقول كده في مزمور 98: اهتفي للرب يا كل الأرض، اهتفوا ورنموا وغنوا، رنموا للرب بعود وصوت نشيد، بالأبواق وصوت السور اهتفوا قدام الملك الرب. المزمور ده بيقول اهتفي يا كل الأرض. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל,
אתה יודע מה זה הקאבה? קאבה? ראשי תיבות, קדוש ברוך הוא? לא. זה במכה, זה האבן האבן שהם מסתובבים דרך זה. השאלה שלהם, מי בנה אותו? אני לא מתייחס לאגדות שאין להם בסיס היסטורי. אז מבחינתי זה כמו לקחת אבן הזאת, לקדש אותה. אבל יש משהו ביהדות מי בנה את הקאבה? לא, לא. לא. הם טוענים שזה אברהם. אין בכלל יהדות בחלק המזרחי-דרומי של אסיה. היהדות התחילה בצפון סוריה, בארם נהריים. לא, פעם היו, בזמן היו. התחיל בארם נהריים, ירדו לארץ כנען, משם ירדו למצרים, הלכו לגליות של בבל באירופה, ורק בסוף בית שני התחילו קצת לכיוון סעודיה. אבל ודאי לא תקופות שמקדשים דברים. הדברים הקדושים ליהדות זה מתקופה של נביאים, שהנבואה, הקדוש ברוך הוא בנבואה אמר שהמקום הזה קדוש. אז כך שאין התייחסות לדבר כזה. האם שמעת על הקאבה? קאבה? שמעתי משהו. אתה יודע מה זה? לא זוכר. אוקיי, קאבה זה במכה של המוסלמים. הדבר הזה שהם הולכים מסביב, שמעת על זה? כן, מסתובבים, כן. השאלה, אם אתה יודע מי בנה אותו? לא. את יודעת מה זה הקאבה? כן, הקדוש ברוך הוא. לא, קאבה של המוסלמים. קאבה של המוסלמים לא. קאבה זה האבן הזה, שהם עושים חאג', הם הולכים במכה, הם עושים... האבן שהם מסתובבים סביב. לא, לא ידעתי. את לא יודעת, אוקיי? את לא יודעת מי בנה אותו. לא. האם יש לך מושג מי בנה את הקאבה? אתה יודע מה זה הקאבה? מה, האבן של הערבים? בדיוק. יש לך מושג מי בנה אותה? הם אומרים שזה אברהם. בסדר, הם יכולים לחשוב. אני לא שמעתי ככה, זה לא נראה לי ככה. אוקיי. אתה יודע מה זה הקאבה? הקאבה? קדוש ברוך הוא? לא. לא. קאבה בצבא? לא. קאבה בסעודיה, שהמוסלמים הם הולכים מסביב, האבן... מקום קדוש למוסלמים, נכון. אתה יודע שאני הרחבתי 5 יחידות אסלאם, אני לא זוכר, המורה שלי מתהפך בקברו כרגע. טוב, אבל אתה יודע מה זה הקאבה? אתה יודע מי בנה את הקאבה? אני מאמין שלא מישהו מוסלמי. יכול להיות שפנה אותם איזה מישהו, לא זוכר, איזה שלטון, אני לא זוכר מי. לא, זהו עתיקה. אומרים שאברהם. אברהם אבינו? האסלאם הוא... אוקיי. שמעת על זה, זו השאלה. לא. אתה יודע מה זה הקאבה? הקדוש ברוך הוא? לא, קאבה. זה בערבית. קאבה? לא. אוקיי, זה בסעודיה, במכה, הם מסתובבים דרך, המוסלמים הולכים דרך, מסתובבים דרך האבן. אתה יודע שיש את האבן השחורה. נכון, אבן השחורה זה נחשב הקאבה. השאלה שלהם, זה ממישהו מוסלמי, מי בנה אותו? המכה? מה? מי? מוחמד? לא, וואלה, אני לא יודע מי בנה את המכה. הם טוענים שזה אברהם. לא נראה לי שזה אברהם אבינו בנה. הם טוענים. כי אברהם אבינו לא בנה כלום, הוא היה בתקופה של אוהלים. יכול להיות שזה מישהו שבנה אחרי שאברהם אבינו נפטר או משהו כזה, אבל לא נראה לי שזה אברהם אבינו בנה את הנושא של המכה. אני לא ידוע לי על כזה דבר מי בנה את המכה ואת האבן השחורה. אבן שחורה לפחות, אני לא יודע, על כל מכה לא יודע, אבל... כי אברהם אבינו לא בנה כלום, כמו שאמרתי. הוא לא בנה כלום בתקופה של אוהלים, לא היה בנייה. אתה יודע מי בנה את הקאבה? אתה יודע מה זה הקאבה? כן, זה בירושלים, נכון? לא, בערב הסעודית. שעושים האג', הולכים לעשות האג' ועושים מסביב הקאבה. כן, אני יודע. אז שמעת על הקאבה, אבל לא יודע מי בנה אותו. כן, אני יודע מי בנה. מי בנה? קוראים לו מוחמד. מוחמד. אתה יודע מה זה הקאבה? לא. זה בסעודיה, במכה, איפה עקבה, כן. לא עקבה, זה בירדן. הקאבה זה מה כן. זה בסעודיה, במכה, איפה שהמוסלמים הולכים מסביב. כן. שמעת מי בנה אותו? לא. לא שמעת על זה? אין משהו ביהדות על זה? אומרים שזה אברהם. אברהם בנה אותו? זה מה שהמוסלמים... את הריבוע הגדול הזה?
כנראה, משהו כזה. רותם, לא שמעת את זה? לא. אתה יודע מי בנה את הקאבה? אתה יודע מה זה הקאבה? במכה? נכון, נכון. אוקיי. מי בנה אותו? אני חושב שזה מטאור. אני חושב. אוקיי. ככה קראתי או משהו. המוסלמים טוענים של אברהם. אוקיי. הם יכולים לטעון. יש משהו ביהדות שכתוב גם משהו כזה? על... שאברהם ובנו ישמעאל בנו את הקאבה. בהחלט לא. אוקיי. בהחלט לא. ההמשך של היהודים זה אברהם, יצחק ויעקב. מיעקב זה 12 שבטים, וזה עם ישראל. זהו. מי זה ישמעאל דווקא ביהדות? ישמעאל הוא היה אח של יצחק, אבל הוא לא המשך של אברהם. מי שרוצה יכול להתגייר, זה תהליך אחר. אבל בני אברהם, יצחק ויעקב. אבל ישמעאל הוא צאצאים של הערבים, זה אמור להיות? הערבים אני לא יודע, אני חושב שזה חלק מחם, מהשתלשלות לאו דווקא של ישמעאל, ואולי חלק מישמעאל, זה מעובב. יש זמן שסנחריב בלבל את האומות גם. סנחריב בלבל את האומות, זה האימפריה, אני חושב שהוא לקח אומות ושם פה ושם פה ושם פה וערבב אותם, הוא עשה סלט. האשורים לא עשו את זה. האשורים. אז האשורים זה סנחריב, סנחריב אני חושב זה היה המלך, כמה שאני חושב.